כעת אבקש להזמין על הבמה את פרופסור ג'ון גל. פרופסור גל מכהן כחוקר ראשי וראש תוכנית מדיניות הרווחה במרכז טאוב. בנוסף הוא פרופסור ומנהל תוכנית המחקר בתחום מדיניות הרווחה החברתית בבית הספר לעבודה סוציאלית ורווחה חברתית על שם פול ברוולד באוניברסיטה העברית בירושלים. ג'וני פרסם מחקרים רבים והיה חבר במספר רב של ועדות וביניהם ועדת אלאלוף למלחמה בעוני בישראל, בה עמד בראש תת הוועדה לרווחה וביטחון סוציאלי. ג'וני משמש כיושב ראש הכנס של היום ואנו מודים לו על מנהיגותו ועכשיו אזמין אותו לבמה להציג נתונים על מצב העוני בישראל כיום. ג'וני. תודה סוזי, אני לא למדתי בשיקגו, למדתי אצל אברהם דורון באוניברסיטה העברית ואחרי זה ב-LSE, אז אני באמת בא ממקום אחר מאבי, אז בדיונים שלנו אנחנו שנינו לומדים. אבל אני הצלחתי לשכנע אותו שנעשה כנס על עוני, אז אני חושב שיש משהו שעובד. אבל אני חושב שהקימו את מרכז טאוב, שישראל קאץ הקים את מרכז טאוב ב-1982, אני חושב שזה סוג הדברים שהוא חשב שהם חשובים. ואני שמח שבאמת הצלחנו בשנים האחרונות לעסוק בנושאים שהם נוגעים למדיניות חברתית בישראל מהיבטים שונים בתחומי הבריאות, החינוך, הרווחה, התעסוקה, מדיניות כלכלית, אז אני מקווה שהכנס הזה יסמן ויסמן את הדרך של מרכז טאוב באמת לתרום לחברה הישראלית תרומה ייחודית. מה שאני רוצה לעשות היום, ממש כהתחלה לכנס, זה לנסות לקבוע נקודת מוצא לדיון בעזרת קצת נתונים, כמה הערות צרות, ולפני שהמרצה הבא, אבנר דשליט, פרופסור אבנר דשליט, דבר קצת על המושג של עוני ברמה קונספטואלית יותר. אז יש לכל, על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על עוני? כי זה באמת מושג שהוא לא ברור, לא תמיד ברור לכולם. אז כשאנחנו מדברים על עוני, אנחנו מתכוונים לרמת חיים שהיא בלתי מתקבלת על הדעת בחברה שלנו בזמן נתון. זאת אומרת, אנשים שחיים מתחת לקו העוני, זה אנשים שחיים ברמת חיים שהיא לא סבירה, שהיא בלתי מתקבלת על הדעת בינינו היום. יכול להיות שרמת החיים הזאת בתקופה אחרת תהיה ספירה. היום היא ברמת חיים בלתי מתקבלת על הדעת. אנחנו מודדים עוני, או הביטוח לאומי מודד עוני, ואנחנו משתמשים בנתונים של הביטוח הלאומי כאשר אנחנו מודדים עוני, או נתונים של ה-OECD שהם מודדים באותה צורה. זה בעצם עוני, או קו העוני, זה קו שהוא בעצם חצי, מחצית מההכנסה החציונית במשק, לפי גודל משפחה. אז אנשים שההכנסה שלהם היא פחותה מזה, זה אנשים ש... לפי הגדרה שלנו הם אנשים שחיים בעוני, זאת פחות או יותר הגדרה היחסית של עוני שמקובלת בשאר מדינות הרווחה שבעולם. אז הנה כמה נתונים ראשונים רק כדי שנדע איפה אנחנו נמצאים בחברה הישראלית, למי שפה לא מכיר, וסביר להניח שהרבה מאוד אנשים מכירים. לפי הנתונים האחרונים שפורסמו על ידי הביטוח לאומי, זאת אומרת הכוונה ל-2014, קצת מעל 1,700,000 נפשות, אנשים, חיים מתחת לקו העוני בישראל, מתוכם 776,000 ילדים שחיים במשפחות שחיות בעוני. בסופו של דבר בישראל ב-2014, אנחנו נראה מה הנתונים של 2015 עוד מעט, אבל ב-2014 מדובר ב-445,000 משפחות שחיות ברמת חיים שהיא בלתי מתקבלת על הדעת בחברה שלנו. מה זה אומר? אז הנה קצת המחשה מנתונים מהסקר החברתי של המס עורך. זה אומר ש-40% מהישראלים מדווחים שהם לא מצליחים לממן את כל עלויות הקיום שלהם כל חודש. 40% מהישראלים. על מה אנשים מוותרים בגלל מגבלות כספיות או תקציביות בישראל? למשל, 40% מהם מוותרים על חימום או קירור הבית. 16% מהם מוותרים על מזון, בגלל שאין להם מספיק כסף כדי לממן מזון. זאת המציאות של החיים בעוני בישראל. אנחנו נשמע יותר מאוחר
היבטים שונים של המציאות הזאת, אבל זאת המציאות של חברה שחיה, שיש בה תחולה גדולה מאוד של אנשים שחיים בעוני. אחד מהדברים המייאשים לגבי עוני בישראל, זה שלא חל שינוי על פני זמן. במשך כל עשור, עשור וחצי מאז ראשית שנות ה-2000, שיעור אנשים שחיים בישראל, לאו דווקא אותם אנשים, אבל שיעור אנשים שחיים מתחת לעוני בישראל, פחות או יותר יציב. מדובר בחמישית מהאוכלוסייה, חמישית מהמשפחות, משקי הבית בישראל, זה משקי בית או משפחות שחיות מתחת לקו העוני. לפעמים רחוק מתחת לקו העוני, בוודאי שמדובר במשפחות עם ילדים. וכפי שאתם יכולים לראות, המצב הזה לא משתנה. לא משתנה על פני זמן. הוא לא משתנה על פני זמן, ומה שעוד יותר צריך להדאיג אותנו, כאשר אנחנו משווים את עצמנו למדינות רווחה אחרות, ישראל היא מדינת רווחה, מדינה שמחויבת להתמודד עם המצוקות החברתיות של אנשים שחיים בה, מדינה שמחויבת להתמודד עם עוני ועם אי שוויון, כאשר אנחנו מסתכלים עלינו לעומת מדינות רווחה אחרות, ומדינות שאולי לא היינו מגדירים אותן כמו מדינות רווחה, טורקיה למשל, תחולת העוני בישראל היא גדולה יותר מאשר כל מדינות הרווחה האחרות, היוצא מן הכלל זה מקסיקו. במילים אחרות, יש שיעור יותר גדול של אנשים שחיים ברמת חיים בלתי מתקבלת על הדעת בישראל מאשר בכל מדינת רווחה אחרת, וגם זה נתון שלא השתנה באופן מהותי במשך הרבה מאוד זמן. במילים אחרות, לפי כל קנה מידה, יש לנו בעיה גדולה מאוד של העוני, של אנשים שחיים בעוני, של אנשים שחיים באמת במצב שאנחנו לא יכולים לאפשר להם לחיות בו. והרבה פעמים אנשים חיים ברמת חיים שהיא נמוכה מאוד לעומת מה שאנחנו קוראים רמת חיים מתקבלת על הדעת. אנחנו מדינת רווחה, ובמדינות רווחה כפי שראיתם יש עוני. אחד מהתפקידים המרכזיים של מדינת רווחה היא להתמודד עם עוני. זה לא אומר שאין סיבות מגוונות לעוני, זה לא אומר שיש סיבות שקשורות לבני אדם ולמשפחות ולקהילות ולשוק העבודה. סיבות מגוונות שיוצרות מצב של משקי בית אין מספיק הכנסות כדי להתמודד עם הצרכים שלהם ולהגיע לרמת חיים סבירה. אבל אין שום ספק שהתפקיד, אחד מהתפקידים המרכזיים של המדינה המודרנית, של מדינת הרווחה, זה להתמודד עם עוני, להקצות משאבים על מנת להתמודד עם עוני. כשאנחנו מסתכלים שוב על השוואה בין מדינות רווחה אחרות, אנחנו רואים שהמכשיר העיקרי שמאפשר לנו להתמודד עם עוני, קצבאות, תשלומי העברה, העברת משאבים כספיים למשפחות נזקקות, למשפחות בכלל, למשפחות שחיות בעוני באופן מיוחד, גם כאשר אנחנו משווים את עצמנו למדינות הרווחה האחרות, גם כאן די ברור שאנחנו רחוקים מאוד ממה שמקובל במדינות רווחה אחרות. או במחרות אנחנו מקצים הרבה פחות משאבים למימון תשלומי העברה, למימון קצבאות, אבל גם לגבי שירותים חברתיים אחרים זה נכון, אנחנו מקצים הרבה פחות משאבים לנושאים הללו מאשר במרבית מדינות הרווחה האחרות, ובוודאי אנחנו רחוקים מאוד מהרמה המקובלת במדינות ה-OECD, זאת אומרת במדינות שהן מדינות רווחה מפותחות כמונו. ביטוי לפער הזה או למרחק הזה בין מה שאולי היה צריך להוציא לבין מה שאנחנו בפועל מוצאים, בא לידי ביטוי למשל בדוגמה הבאה. הפער שבין קו העוני לבין הסיוע הכספי שאנחנו מעניקים למשפחות הנזקקות ביותר, למשפחות שאין להם משאבים, למשפחות שלא מסוגלות מכל מיני סיבות להשתלב בשוק העבודה ולהתפרנס. כאשר אנחנו מסתכלים למטה למשל, מדובר על משפחות של קשישים, של אנשים שאין להם זקנים, שאין להם שום מקור הכנסה אחר, ושאנחנו לא מצפים וגם לא יכולים לעבוד. כאשר הם מקבלים את כל הסיוע שהמדינה מעניקה להם, עדיין הסיוע הזה מאפשר להם רמת חיים שהיא רק 85% מקו העוני.
85% מקו העוני לאנשים שאין להם מקור אחר של הכנסה. מדובר בערך על 20% מהקשישים בישראל היום. המצב יותר חמור, אפילו הרבה יותר חמור, כאשר אנחנו מדברים על משפחות עם ילדים. משפחות עם ילדים זכאיות למה שנקרא הבטחת הכנסה ולקצבות ילדים. ב-2014, כי הנתונים פה מתייחסים לקו העוני של 2014, כאשר משפחה כזאת אין לה הכנסות אחרות ומקבלת את מלוא הסיוע של המדינה מבחינת הבטחת הכנסה וקצבות ילדים, ההכנסה שלה היא פחות מחצי מקו העוני, 36% מקו העוני. עם אחרות, אנחנו לא רק לא מתמודדים בצורה טובה עם המצוקה הכלכלית של משפחות שחיות בעוני, אלא אנחנו יוצרים מצב שהם חיים ברמת חיים רחוקה מאוד מקו העוני. למה פוברטי ליין? לא, כי זה לפי גודל המשפחה. לפי גודל המשפחה. לא, אבל קו העוני משתנה לפי גודל, לפי מספר הנפשות. בסדר? הדוגמה הראשונה זה בעצם שני הורים ושני ילדים, אוקיי? אז כל מה שאנחנו... לא, אז הקשישים פה אין להם בעצם מקורות הכנסה נוספים. אם אני לא טועה, ויש פה אנשים שזוכרים יותר טוב ממני, בערך מחצית מהאנשים הזקנים אין להם פנסיה. אין להם הכנסות מפנסיה. לא, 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 הם לא, הם אף פעם לא היו חלק, אף פעם לא הייתה להם פנסיה. הרי רק... אבל יש פנסיה עכשיו. כן, אבל לא, אבל החוק... החוק רק בשנים האחרונות, או צו ההרחבה זה רק בשנים האחרונות. גם שירות, כרגע שירות הפרשה מאוד נפוץ. זה מעבר לעניין הזה. גם העצמאים, שעצמאים אין... אז הנה, את יודעת את התשובה. פרופסור, אם תרשי לי לצטט את בוקובסקי, אני בחום ממוצא כי הראש שלי בתנור והרגליים במקרר. בוקובסקי תמיד טוב לצטט בוקובסקי. אוקיי, אז מה שרציתי להראות פה בעצם, שיש משמעות לזה שמקצים מעט משאבים לתחומים שנוגעים לעוני, וזה רק דוגמה אחת קטנה, דוגמה דרך אגב שעלתה בוועדת אלוף שאנחנו נדבר עליו יותר מאוחר. ההוצאה החברתית, אחד מהנושאים שאנחנו עוסקים בו במרכז טאוב, זה בעצם לנסות לעקוב אחרי ההוצאה החברתית כדי לנסות להבין באמת עד כמה המדינה ומה המדינה על מה היא משקיעה כסף וכמה. פה יש דוגמה, פה יש נתונים שמראה את השיעור על הוצאה, על קצבאות ועל שירותים חברתיים, לא כולל חינוך ובריאות, של המדינה מסך התקציב. ומה שהנתון הזה מראה פחות או יותר, שאחד מדינת ישראל מוציאה כסף על נושאים שקשורים להתמודדות עם עוני ולהתמודדות עם מצוקות חברתיות, זה בערך 20% מההוצאה של התקציב, של תקציב המדינה. זה כן כולל כל ההוצאות של הביטוח לאומי, כל ההוצאות של המשרדים החברתיים, מלבד חינוך ובריאות. אוקיי? מה שאנחנו רואים לאורך זמן, שוב פעם, זאת יציבות די ברורה. מאז ראשית שנות 2000, אנחנו מדברים בערך על 20% מהתקציב מוקצה לנושאים חברתיים, שאנחנו יכולים לשייך אותם די בבירור להתמודדות עם עוני ועם אי שוויון, שוב, בלי חינוך ובריאות. אבל נדמה לי שהתמונה הזאת היא התמונה שצריכה להוטריד אותנו. יש יציבות גדולה מאוד בהוצאה חברתית, ויש יציבות גדולה מאוד בעוני. ודי ברור שאם לא יש שינוי במדיניות או בהחלטה להתמודד עם עוני, החלטה שכרוכה גם אולי באימוץ תוכניות חדשות, וגם בהגדלה המשמעותית של הוצאה חברתית, אני חושב שמה שאנחנו רואים פה בצורה פשטנית מאוד, אבל שמאוד ברור פה, שאנחנו לא נצליח לשבור את היציבות של תחולת העוני הגדולה מאוד בחברה הישראלית. מה שאנחנו רוצים לעשות פה היום, זה בעצם לחשוב על דרכים כדי לעשות את הדבר הזה. לחשוב על דרכים חדשות כדי להתמודד עם עוני, ללמוד ממה שקורה בעולם. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לבדוק באיזה מידה הוועדה שהוקמה על ידי שר הרווחה
מערכו לפני כמה שנים, ושנועדה לגבש מדיניות, המלצות למדיניות שיובילו להורדה משמעותית בתחולת העוני, באיזה מידה המדינה יישמה את ההמלצות הללו, ואם היא לא יישמה, או יישמה באופן חלקי, מה צריך לעשות כדי שההמלצות יושמו, כדי שנוכל להשיג את היעד של אותה הוועדה, כפי שהוזכר קודם, וזה בעצם להביא את רמת העוני לכל הפחות לרמה המקובלת במדינות הרווחה האחרות. אז אני מקווה שיהיה לכם מעניין, אני אחזור יותר מאוחר במושב האחרון. תודה רבה.